יותר טוב? כן. אוקיי. ערב טוב, שלום לכולם, תודה למי שפותח את מצלמה, תודה למי שנשאר איתנו, מי שנשאר איתנו כאן בלי לפתוח מצלמה. אנחנו בפתיחה של סדרה, אני נועם לב, אני אדבר בשבוע הבא, אני פסיכולוג קליני, ואחד המרצים בבית הספר לדיאלוגי, שאנחנו בין השאר נציג בפניכם את הפירות שלו בסדרה הנוכחית. ובית הספר הדיאלוגי לפסיכותרפיה מיסודו של מכון רוטנברג הוא מקום שמנסה לשלב בין יהדות לפסיכואנליזה. אני אתן לדברים לדבר בעד עצמם, אני אפתח בכמה משפטים וניתן לאבי זאדה, מנהל בית הספר וחבר יקר, לדבר. אנחנו נציג בסדרה הזאת כמה וכמה צמתים שיש בהם מפגש בין יהדות לפסיכואנליזה. אנחנו נפתח משני יהודים שהסתבכו עם יהדותם, כן, קוט שהיה נורא מסובך עם הזהות היהודית שלו, ופרויד, אני אדבר עליו בשבוע הבא. בחרנו דווקא בסדר התמטי להתחיל מקוט ותפיסת הסלף ולעבור אל פרויד והדחף. ובאמת קוט ופרויד נפגשו ברציף אי שם כשפרויד הלך לאנגליה וקוט נוסע. ככה האגדה מספרת, כן? ככה האגדה מספרת. הביוגרף נפגשו ברציף ובמובן של קוט מסוים, אומר שכנראה שלא היה ולא נברא, אבל לפחות בפנטזיה זה היה. כן, במובן מסוים מייצגים איזה ציר שנעבוד איתו. נעבור אחרי זה לעוד הרצאה של בת שבע סדן, אחת המרצות שלנו, שתדבר על פסיכואנליטיקאי שיהודים אוהבים, הגם שהוא לא יהודי, דונלד ויניקוט. ונמשיך אחרי זה באמת בספטמבר אל מייקל אייגן, שהוא יהודי ששאב במפורש מיהדותו ומהתפיסות הקבליות, אל איזשהו דיאלוג ארוך שנים של דוקטור ברוך כהנא, שהוא ממייסד האסכולה שאנחנו חלק ממנה, עם משנתו של יונג ותלמידיו. וככה בסדרה הזאת, שהיא מתמקדת הרבה בעצמי ובסלף, אני רוצה להקדים אליה כמה משפטים שקשורים ליחס הבסיסי הזה בין תפיסת עולם ואתיקה לפסיכואנליזה. באופן כללי, הטענה שמאחורי פסיכואנליזה יש תמות תרבותיות על האדם, היא טענה ישנה חדשה. רק לאחרונה יצא ספר על הפילוסופיה שמאחורי הוגים פסיכואנליטיים של פסיכואנליטיקאי ישראלי, ופרופסור מרדכי רוטנברג כבר בשנות ה-70, במקביל במובן מסוים לעבודה של מיטשל, יושב ומנסה להגיד מה המקור של התפיסות שעומדות בתשתית של הפסיכואנליזה הקלאסית בת זמנו. ופרופסור מרדכי רוטנברג עבד עם הפסיכואנליזה הקלאסית, וממשיכיו עבדו עם האסכולות המקבילות, החדשות, המתחדשות וכן הלאה. אני רוצה שנשים לב שיש בחוויה של פסיכואנליזה ישראלית חיפוש. חיפוש שיש פה משהו מפתיע. לא במקרה, אני חושב, ההגות של קוהוט, כמו שאבי עוד מעט יציג, מתכתבת עם השורשים האתיים שהקוהוטיאנים הגדולים בישראל חיפשו אצל החמלה הבודהיסטית. לא במקרה חלק מהקלייניאנים בישראל מייחסים את האתיקה הטיפולית שלהם לחשיבה שקשורה לאחרות של לוינס ולשלישי שמגיע מתוך המפגש בין אם לתינוק. אנחנו, הישראלים, היהודים, מחפשים את השורש. והחיפוש הזה, במובן מסוים, כמו שננסה להציג אותו כאן, הוא חיפוש עם, כמו שמספר רבי נחמן על האוצר שנמצא מתחת לגשר, אנחנו מחפשים הישראלים, הפסיכואנליזה הישראלית, בהמון מקומות, ופחות במרחב היהודי. יש לזה הרבה סיבות. אבל כל מי שכאן סקרן לשמוע יותר על מה יש מתחת לגשר, ואיך פסיכואנליזה יכולה לפגוש ביסודותיה את התשתית של המסורת היהודית. הפיתוח שנעשה כאן הוא תוצר של עבודה ארוכת שנים של פרופסור מרדכי רוטנברג, דוקטור מיכל פחלר, דוקטור ברוך כהנא. אנחנו כבר תלמידי תלמידים, אני ואבי, ואנחנו ננסה לזקק בפניכם בשבועות הקרובים, אחרי זה בת שבע ודוקטור זיווה ברכה גדרון בהמשך, את
פירות של העבודה הזאת, ואני מאחל לכם שמיעה והצלחה, ותהיו איתנו. אנחנו נדבר בערך כשעה, אחר כך יהיה איזשהו קטע קצר לשאלות שאפשר לשאול בצ'אט, ואז נסיים. אבי? טוב, נועם, תודה רבה. אני מודה לך על היותך זולת עצמי עבורי בתחילת המפגש עכשיו. אז כחלק מהאסכולה הפסיכודיאלוגית, אני לא רוצה שזו תהיה רק הרצאה פורמלית, פרונטלית כזאת, אלא סוג של לימוד בית מדרשי, שאנחנו נביא טקסטים גם מתוך קוד ולא רק, ונלמד אותם ביחד. אפשר גם לכתוב בצ'אט, ובעיקר נחשוב אותם ביחד ונראה לאן זה לוקח אותנו. אז יש מצגת שעזרה לי מאוד הבינה המלאכותית לבנות אותה, והנה כאן לפניכם. תמונות מרהיבות, לא אני בחרתי, אבל הן משקפות בעיניי חלק מהתמות שאנחנו רוצים להתייחס אליהן. אז הכותרת שקראתי למפגש היום היא כותרת מעניינת, שהיא גם מכניסה מושגים קאוטיאניים כמו כשל אמפתי, וגם מכניסה מושגים שמופיעים באסכולה הדיאלוגית, כן, שלקוחה מהשפה הקבלית, שמדברת על שבירת הכלים. כשבעצם הכותרת היא מבט דיאלוגי על הנרקיסיזם הקאוטיאני. זאת אומרת, יש את מה שקוט בא ומחדש אותו וממשיג אותו מחדש, את כל מושג הנרקיסיזם, והמבט הדיאלוגי, ודווקא המילה מבט, שהיא משמעותית בפסיכולוגיית העצמי, היא יכולה לתת לנו פרספקטיבה חדשה דרך הפרספקטיבה, נקרא לזה, הדיאלוגית, ביחס לנרקיסיזם. אז ברשותכם, אנחנו נתקדם ונעבור לטקסט הראשון של הכוח, דווקא מתוך קוד. זאת אומרת, בדרך כלל נקדים ונאמר, אם אנחנו שואלים את עצמנו מה זה נרקיסיזם, ואנחנו חוזרים לסיפור הראשון של נרקיס ואקו במיתולוגיה היוונית, ואחר כך הרומאית וכו', על גרסאותיו השונות, בדרך כלל הנרקיסיזם נתפס כמשהו שהוא שלילי. זאת אומרת, משהו שמרוכז בעצמו, משהו שמושקע בעצמו, שאוהב את עצמו, ולא רואה כל כך את הזולת שנמצא מחוצה לו. זאת התפיסה. פרויד דיבר על זה, זאת אומרת, על הנרקיסיזם בתור איזושהי השקעה של ליבידו, של אנרגיה נפשית, במקום שהיא תהיה מופנית כלפי אובייקטים שהם חיצוניים, שהם מחוצה לי, אז היא מופנית כלפי עצמי, ואז האדם כרגע מאוהב בעצמו, ומחובר לעצמו, ולא רואה כל כך. אין אינטרנט. תבקש עזרה ממעיין, היא תעזור לך, בסדר? תודה. אבל תסגרו את הדלת, כי אני מנסה לשמור פה על שקט ולדבר עם אנשים, בסדר? תודה. טוב, אז זה גם כן חלק מהיכולת לנהל שיח בחופש. טוב, איתן, quiet please. Thank you. טוב. ומגיע הקורט ואומר דבר כזה. הנרקיסיזם בתפיסה התיאורטית, אני קורא ואני לומד איתכם את הטקסט של קורט יחד. הקטע הזה לקוח מאחד המאמרים הראשונים, המכוננים שלו, שהוא כתב אותם ב-1966, צורות והתמורות של נרקיסיזם. יש תרגום שלו בעברית שמופיע באחד הספרים שיצאו לא מזמן, בהוצאת ספרים תולעת, ובואו נקרא מתוך הטקסט עצמו. אף על פי שבדיונים תיאורטיים לא התווכחו בדרך כלל על כך שהנרקיסיזם, ההשקעה הלבידנטית בעצמי, כשלעצמו, אינו פתולוגי או מגונה, זאת אומרת, כבר יש איזושהי הבנה בתקופה שקוד כותב את המאמר, שהנרקיסיזם כשלעצמו הוא לא דבר שלילי, כן? זאת אומרת, זה לא משהו פתולוגי או מגונה, לא משהו שצריך להסתכל עליו בצורה לא יפה, כמו שתפסו את זה בעבר. קיימת נטייה שניתן להבינה, להתבונן בו בהכרה שנמתה שלילית, ברגע שנוטשים את שדה התיאוריה. זאת אומרת, כשמישהו היום, כן, היום זה מטבע עובר לסוחר, להגדיר אנשים בתור נרקיסיסט, הוא נרקיסטיסט, היא נרקיסיסטית, זאת תעודת זהות או מין כותרת כזאת שבוודאי לא מחמיאה למי שאומרים אותו, למי שמייחסים אותה אליו. ומכל מקום אני סבור שבראש ובראשונה השקפות אלה אינן נובעות מהערכה אובייקטיבית של מעמדו ההתפתחותי של הנרקיסיזם, או של ערכו ההסתגלותי, אלא מחדירתה הלא ראויה של מערכת הערכים האלטרואיסטית של התרבות המערבית. זאת אומרת, מסתכל קודם על הנרקיסיזם ואומר, נרקיסיזם זה לא אגוצנטריות, זה לא אגואיזם, זה משהו אחר. והמעמד שיש לנרקיסיזם בתרבות המערבית הוא כתוצאה מהשפעה של מערכת ערכים אלטרואיסטית, ששמה לב לאדם בתור משהו שצריך להיות אלטרואיסט. אנחנו ברוטנברג מדברים על זה
יש מה שנקרא אדם שמרכז העולם שלו הוא עצמו, האגוצנטריות, איזו תפיסת עולם שרואה את עצמו במרכז, ולעומתה יש תפיסה שנקראת אלטרואיסטית, זאת אומרת ששם את הזולת במרכז, אבל לא נותן מקום לעצמו. ובעצם הנרקיסיזם בטענה שלו, שים לב רגע אחד לעצמך, נתפס כמשהו שלילי בתוך מערכת ערכים שהיא באה ומושפעת מתפיסות אלטרואיסטיות, שרואות את הזולת כמרכז הקיום, כן? אנחנו יכולים גם לקחת את זה לכיוונים של האדון והעבד של עגל לצורך העניין, שאומר שבעצם העבד במקום שבו הוא נמצא, התפקיד שלו זה לשרת את האדון, והאדון מקבל את ההכרה שלו מתוך זה שהעבד נמצא שם בשבילו ומוערך ככזה, וגם להפך, זאת אומרת העבד מקבל את ערכו מהיותו, מקבל את הערכה ואת ההכרה של האדון שלו. אז אומר קוט, הנרקיסיזם עושים לו יחסי ציבור לא טובים, כן? והנרקיסיזם הוא משהו שהוא חייב להיות משמעותי, והוא חלק מהציר ההתפתחותי של האדם, ואי אפשר לדלג עליו או לוותר עליו. הוא משהו שהולך איתנו לכל אורך הדרך. עכשיו, איך הוא תופס את זה? הרי בדרך כלל שאנחנו תופסים נרקיסיזם, אז הנרקיסיזם זה שאלה של וקטור, לאן הוקטור הזה מכוון? האם הוא מכוון כלפי העצמי של האדם, כלפי האהבה שלו את עצמו, כמו אצל נרקיס, כמו בסיפור המיתולוגי, או לחילופין, האם הנרקיסיזם, האם האנרגיה הזאת מכוונת כלפי האובייקט שנמצא מחוץ לי? זאת אומרת, השאלה לאיזה וקטור זה מכוון, וככל שהליבידו, האנרגיה הזאת מושקעת בעצמי, אז ממילא היא נתפסת כמשהו שלילי. אומר קוט, זה לא ככה. אני לא תופס את הנרקיסיזם בצורה הזאת, ובואו נעבור להגדרה שקוט מגדיר אותה כנרקיסיזם. וזה כבר לקוח מתוך הספר הראשון שהוא כתב, ב-1971, האנליזה של העצמי. בתוך הספר הזה שנכתב, שיצא לאחרונה בהוצאת כרמל, כתוב כך: ההגדרה של קוט לנרקיסיזם, בואו נקרא את ההגדרה שלו, נרקיסיזם בהשקפתי הכוללת מוגדר לא על ידי מטרתה של ההשקעה היצרית, כלומר, האם המטרה היא הסובייקט עצמו או אנשים אחרים? זאת אומרת, מה מעניין אותי בנרקיסיזם, בתפיסה של קוט? זה לא הכיוון שאליו מכוונת אותה השקעה, אותה אנרגיה ליבידנדית, אלא האם המטרה היא הסובייקט עצמו, האדם עצמו או אנשים אחרים, האובייקטים שנמצאים החוצה לו, אלא על ידי טבע או איכות המטען היצרי. זאת אומרת, איזו איכות יש שם, איזו אנרגיה נמצאת שם, מה הדבר שמזין את המערכת הזאת, מה זאת האנרגיה הזאת, כן? ואז מגיע קוט ואומר, לדוגמה, הילד הקט משקיע באנשים אחרים מתנות נרקיסיסטיות, ולכן חווה אותם באופן נרקיסיסטי, כלומר כזולתי עצמי. אומר כאן קוט, וההתפתחות, אחד ההתפתחויות המעניינות של קוט זה מושג הזולת העצמי שנכנס מאוד חזק, זאת אומרת, הוא אחד הפיתוחים המרכזיים שלו. עכשיו, מה זה אומר זולת עצמי? וגם המושג הזה עבר כמה גלגולים אצל קוט, זאת אומרת, זה לא התחיל, הביוגרף שלו, כשסטרויזר מתאר את המעבר הזה מזולת עצמי, מקף באמצע, לזולת עצמי כמילה אחת, בתור איזושהי חגיגה שקוט חגג אותה ועשה בשבילה סעודה גדולה. זאת אומרת, יש כאן איזושהי השתלשלות, איזושהי התפתחות של המושג הזה. אבל מה זולת עצמי בעצם משקף? אומר קוט, זולת עצמי הוא בעצם הילד כשהוא משקיע באנשים אחרים, מתנות שהן נרקיסיסטיות, שהן בעצם מרוכזות בעצמו, הוא חווה את הזולת באופן נרקיסיסטי, באופן שהוא זולת עצמי. האמת היא שהתרגום באנגלית הוא יותר מדויק בהקשר הזה, זאת אומרת, self-object. כן? הזולת, כן? ה-self-object, הזולת בעצם נתפס בתור איזשהו אובייקט של העצמי שלי, אובייקט עצמי. הוא חלק מהרחבה של העצמי שלי. יש שם איזשהו עצמי שנמצא שם ברקע, שזה משהו שאני ככה מחפש לפתח אותו, ואני צריך את ה-self-object כדי שהעצמי שלי יתפתח במפגש עם העולם. ואז כשאני מטעין, אני הילד, מטעין את אמא שלי באנרגיה נרקיסיסטית, בעצם אני מטעין את האנרגיה הזאת בעצמי בצורה עקיפה. ודרך המבט הזה של אמא, כן? ודרך ההשקעה הזאת באמא, אז תלך לאמא, אמא תעזור לך, בסדר? תודה לשם. אני לא יכול עכשיו, אני בעצם. ואז ההשקעה הנרקיסיסטית שהילד משקיע באמא שלו, כן? דרך זולת עצמי אידיאלי, שהוא רוצה להתמזג באמא שלו בתור מקור של כוח, מקור של שלמות, מקור של עוצמה וכולי, איזושהי שלמות שהוא תופס אותה, הוא בעצם משקיע בעצמו. ואז גם מערכת היחסים שיש לו עם הזולת עצמי הזו, היא לא מערכת יחסים שיש לו עם אובייקט, זה כבר לא יחסי אובייקט, היחס ביני לבין הזולת עצמי הוא יחס אחר.
ואז אומר קוט את הדבר הבא, תפיסת השליטה, השליטה המצופה באחרים כאלה, זולתי עצמי, היא קרובה יותר למושג השליטה שמבוגר מצפה לה על גופו ונפשו שלו, יותר מאשר למושג השליטה שהוא מצפה שתהיה לו על אחרים. זאת אומרת, כל שליטה של מישהו שנמצא מחוץ עלי, שהוא לגמרי נפרד ממני, מובחן לחלוטין ממי שאני. אלא יש כאן הבנה שהזולת עצמי הוא בעצם סוג של הרחבה של סלף, של העצמי שלי, וכשאני פוגש אותו, אני פוגש חלקים של עצמי, ובעצם הציפייה של הילד והציפייה הפנימית שלו היא כזאת שאומרת, אני רוצה שהזולת עצמי יהיה ממושמע, זאת אומרת, הוא כמו היד שלי שממושמעת לי, כמו אברי הגוף האחרים שלי שהם ממושמעים לי, הם חלק מהיכולת שלי לשלוט בהם, ככה אני מצפה באיזשהו מקום להיות בשליטה על מה שקורה עם זולתי העצמי שלי. עכשיו, ברגע שאנחנו רואים נרקיסיזם בצורה כזאת, כלומר, לא אך ורק משהו שמרוכז בעצמי בצורה רזה ומצומצמת, אלא בעצמי שיש לו היבטים של התרחבות, כן? דרך מושגים של זולת עצמי על גווניו, אז כבר הנרקיסיזם הזה הוא הופך לסוג של אנרגיה. זאת אומרת, הוא לא מכוון השאלה שאומר קוט, השאלה שמעניינת אותנו היא לא לאן זה מכוון, כי זה יכול להיות מכוון כלפי זולת עצמי וזה עדיין העצמי שלי, אלא איזו איכות אנרגטית נמצאת שם. ובעצם אנחנו מדברים כאן על סוג של אהבה שעומדת בתשתית שאומרת, אני לומד לאהוב את עצמי, ובדרך הזולתי עצמי אני לומד לאהוב את עצמי, וגם אחר כך בשלב מסוים זה עובר התמרה. הצורות של הנרקיסיזם באות לידי ביטוי דרך העצמי הדו-קוטבי שקוט מדבר עליו בשלב יותר מאוחר, ושהוא מצד אחד מאדיר, מצד שני הוא גרנדיוזי, כן, העצמי הנרקיסיסטי שאחר כך הוא קורא לו העצמי הגרנדיוזי, ומתוך הקוטביות הזאת, מתוך ההגדרה, המובחנות הזאת שנוצרת בהתפתחות של הנרקיסיזם, אחר כך, בשלבים היותר מאוחרים שמדבר עליהם באותו מאמר מ-1966, אנחנו רואים איך הנרקיסיזם הזה הולך ומוטמר, עובר טרנספורמציות, עובר כל מיני תהליכים שבהם אנחנו רואים שהעצמי שלו הולך ומתרחב, עד כדי זה שהוא מדבר גם כן על נרקיסיזם קוסמי, שאתה שואל את עצמך איך זה יכול להיות אם אנחנו תופסים נרקיסיזם בתור רק איזושהי השקעה בתוך העצמי שלי, אז מה שייך לדבר על נרקיסיזם קוסמי? אלא אם כן אתה מבין שהנרקיסיזם פה הוא הולך מתרחב, ויש בו משהו שהקוסמיות יכולה להתחבר עם העצמי שמגדיר את מי שאני. בואו נסתכל רגע אחד על הצ'אטים. ביהדות נוכל לראות את זה באהבת לרעך כמוך. עכשיו, זה מעניין לראות נועם לאיזה יחס ציני פרויד מדבר עליו, אבל ואהבת לרעך כמוך בהחלט מתכתב פה עם המושגים האלה. זאת אומרת, אנחנו מדברים קודם כל על אהבה, אבל זאת לא אהבה שמסתכמת אך ורק בעצמך. זאת אומרת, ואהבת לרעך כמוך, אתה צריך כדי לאהוב את הזולת, צריכה להיות לך אהבה לעצמך. ומתוך האהבה הזאת שיש לך לעצמך, יכולה להתפתח גם כן בהמשך אהבה לזולת. זה מזכיר לי קטע שכתב אחד הלמדנים הגדולים בליטא, שמו זה רב שמעון שקופ, שחי בליטא, היה ראש ישיבת טלז, ויש לו ספר למדני שנקרא שערי יושר. אחד הספרים הלמדנים שדורשים באמת איזושהי העמקה והבנה ולהחזיק שם ראש בשפה שהוא כותב שם, בפיתוחים שלו, אבל יש הקדמה מעניינת שהוא כותב שם בתוך הספר הזה, והוא אומר שאנחנו יכולים לראות איזשהו ציר של התפתחות של האדם. זאת אומרת, האדם יכול להיות במובן מצומצם ורזה של הגדרת האני שלו, שאך ורק מרוכז בגופו. זאת אומרת, הוא רואה את עצמו בתור איזושהי ישות פוזיטיביסטית כזאת, שכל מה שמגדיר אותה בעולם שלה זה החומר, כן? זה הגוף שלו, זה הדחפים שלו, זה היצרים שלו וכו', ולא מעבר לזה. ואז הוא אומר שהאדם, כשהוא מתפתח ברמת התודעה שלו, אז כבר מה שנכנס פנימה לתוך ההגדרה של האני שלו, זה כבר ההבנה שיש לו ממד של רוח, ממד שהוא מעבר, ממד של נשמה שנמצא שם. ואז האני שלו כבר מתרחב, והאהבה שלו לעצמו מתרחבת גם לממד הרוחני שנמצא שם. ואז יש מעגל יותר רחב שהולך ומתפתח ככל שהתודעה מתפתחת, ולתוך האני שלו גם נכנסת תפיסת המשפחה, זאת אומרת, האנשים שנמצאים איתו, זולתי העצמי שלו, זאת אומרת, האנשים שהם מחוברים אליו, המשפחה שלו, לאט לאט עד שהדבר הזה מתרחב מהמשפחה לעם, ומהעם בכלל לאנושות כולה, ומהאנושות בכלל לקוסמוס כולו. באיזשהו מקום תהליך דומה למה שמתאר קוט בסיפור הזה של ההתמרה של אותה אנרגיה נרקיסיסטית שנמצאת שם ברקע. אז המשפט ואהבת לרעך כמוך בהחלט יכול להיות איזשהו רעיון שמתכתב מאוד יפה עם הניסוחים פה של קוט, וכמו שאמר נועם, אצל קוט הסיפור היהודי אצלו היה בקונפליקט.
אומרת, זה לא היה משהו שהוא מובן מאליו, לא יודעת כמה הוא הכיר את המשפטים הללו, בסוף גם היה שלב שהוא בכלל התנצר, והוא היה מנוכר ליהדות שלו, אבל באיזשהו מקום, התובנה הזאת שמתייחסת לנרקיסיזם בתור איזושהי אנרגיית חיים שנמצאת שם, שאפשר לעבוד איתה, ולא לראות בה משהו פתולוגי, אלא משהו התפתחותי שמלווה את האדם במשך החיים, זו תובנה שאנחנו יכולים למצוא אותה בתוך המקורות שלנו. יחד עם זאת, גם אם אנחנו מבינים את קוד בהגדרה הזאת של הנרקיסיזם, ומתוך הנרקיסיזם הזה הרבה מושגים אחרים התפתחו, כולל מושג האמפתיה. זאת אומרת, הוא אומר, מה מאפשר לנו בעצם להיות אמפתיים לאנשים? איך אני יכול להיות אמפתי לבן אדם? וההגדרה שלו לאמפתיה זה אינטרוספקציה, זאת אומרת, היכולת שלי לחוות את הזולת כפי שהוא תופס את עצמו. איך אני יכול לחוות את הזולת כפי שהוא תופס את עצמו, אילולי זה שאני תופס אותו בתור זולת עצמי, אילולי זה שאני פוגש אותו בתור חלק ממני באיזושהי צורה, זאת אומרת שהוא לא זר לי, אלא מוכר לי. ואני יכול להבין אותו מתוך זה שאני יכול להבין את עצמי. וזה מה שמאפשר לי להיות אמפתי, מתוך אותה תפיסה שנרקיסיזם שרואה את האדם שנמצא מולי יכול להיות כזולת עצמי, ואז מתוך נקודת המפגש בינינו אני יכול לחוות אותו ולהיות אמפתי כלפיו. אז זאת הבנה מעניינת. בואו נתקדם הלאה. עכשיו, בעצם אני שואל, אם ככה, אנחנו רואים כאן איזשהו פיתוח מאוד מעניין ומרשים של התפיסה של קוט, שכל קוט בא ומציג אותה, שהנרקיסיזם בעצם בא ואומר, זה לא משהו שלילי, זה משהו חיובי, הוא מעלה ניצוצות מתוך הנרקיסיזם כפי שהוא נתפס עד כה, והוא מבנה מאיזושהי מערכת יחסים שהיום כבר קוראים לה פסיכולוגיית הזולת עצמי. וכמו שהזכרת נועם, אז יש בקהילייה של פסיכולוגיית העצמי פה בארץ, ממש קליקה שלמה שרואה את המעבר, את החמלה הבודהיסטית וכו', ולוקחת את קוט למקום הלא דואלי, למקום שבו יש איזושהי עצמיות קוסמית, כפי שכל כך מגדיר אותה. וזאת שאלה בכלל, זאת אומרת, עד כמה באמת הפסיכולוגיה, כפי שבארץ תופסים את קוט, אכן קוט התכוון אליה. זאת אומרת, אפשר לתפוס שיש פער מסוים בין התפיסה של קולקה והקהילה שלו, לבין איך שקוט בהכרח תפס יכול היה לתפוס את הדברים כפי שהוא תפס אותם. הוא לא דיבר על עצמיות קוסמית, אלא הוא דיבר על נרקיסיזם קוסמי, והשאלה אם זה אותו דבר. בכל אופן, אנחנו כן רואים שמתוך התפיסה הזאת בא קוט ומדבר על איזשהו עצמי. הוא אומר שהעצמי של האדם הוא צריך להיות כואזבי, שלם, כשהוא מקבל את השיקופים, כן, את המירורינג הנכון מהזולתי העצמי, שזה אימא, ואחר כך אימא באה ומעריצה אותו ומעצימה אותו, ורואה את הגדלות שבו ואת העוצמה שבו, אז זה נותן לו תחושה שהוא מסוגל, את היכולת הזאת להאמין שיש לו לאן לשאוף, יש לו לאן להתקדם, זה שהוא יכול להתמזג באמא שלו, והיא מאפשרת לו את זה, להרגיש חלק גדול ממשהו שהוא יותר גדול ממנו, שלא נתפס רק בחלקיות ובחולשה שלו, זה מאפשר לאותו עצמי לבוא ולהתפתח בשלבים, במהלך ההתפתחות שלו בשלבים השונים של החיים, וגם הוא מדבר על זה שהכשלים האמפתיים, מצד האמא, הכשלים האמפתיים מיטיביים, אופטימיים, אופטימליים, הם כאלה שמאפשרים לאותו עצמי לבוא ולהתפתח, דווקא מתוך אותו כשל אמפתי, מתוך זה שאמא לא הייתה שם בדיוק כמו שהוא היה רוצה אותה בהתחלה, כי מתוך אותו כשל אמפתי נוצרת אותה מובחנות ביני לבין אמא. ואז מתוך אותם כשלים אמפתיים יש הפנמה ממירה, זאת אומרת, אני יכול להפנים את אמא כהבנה שהיא חלק ממני, משהו שיכול להתפתח גם בתוכי, וזה לא בדיוק יחסי אובייקט שמדברים עליהם תיאורטיקנים אחרים כקליין וכו', אלא יש כאן איזשהו זולת עצמי שעובר הפנמה ממירה. זה עדיין זולת עצמי, זה עדיין עם חלק ממני, אבל בזכות אותם כשלים אמפתיים, או בעקבות אותם כשלים אמפתיים, משהו בתוכי יכול להתפתח בעצמי שלי, ואז העצמי שלי הוא יכול להיות שלם גדול יותר, רחב יותר, כשהוא לא חווה פרגמנטציה, הוא לא חווה פירוק. מה שקורה זה כשאדם, לצורך העניין, חווה טראומות קשות, אז הוא חווה את הפירוק הזה, ואז זה כשל אמפתי שלא בונה אותו, אלא מפרק אותו. ואז לצורך העניין, זה כבר עובר להיות משהו אחר שלא בהכרח האמפתיה הפשוטה תעזור למקום הזה. וכשאנחנו מדברים בשפה הקבלית, אם טובה דיה בניסוחו של ויניקוט, גם כן בהחלט, זאת אומרת, האמא יודעת להיות, אם טובה דיה וכשלים אמפתיים הם לגמרי מתכתבים אחד עם השני, צריך לחשוב האם יש איזשהו פער ביניהם בניסוח, כן? מה זה אומר אם טובה דיה אליבא דוויניקוט לעומת קוט, כי אני לא חושב שוויניקוט תפס אותה בתור זולת עצמי כמו שקוט תופס אותה, כן? זאת אומרת, זולת עצמי כהרחבה של הסלף, כסלף אובג'קט, כן? אם הטובה דיה ביכולת שלה להחזיק אותה וכו'. עכשיו, המקום הזה שבו האמא לא אמפתית ונוצר כשל אמפתי, וזה מה שמאפשר בסופו של דבר צמיחה,
אז איך אנחנו מסתכלים על זה בשפה שהיא לצורך העניין, בשפה היהודית קבלית? אז יש מושג שנקרא שבירת הכלים. עכשיו, שבירת הכלים בא ואומר, משהו מתפרק. זה כבר כשל שהוא לא חייב להיות כשל אמפתי מיטיב, כן? איזשהו כשל אמפתי חינוכי כזה שאתה אומר, בן אדם מתפרק והנה קרה משהו, ומתוך הדבר הזה אפשר להיבנות. אלא לפעמים באמת השבירה היא ניפוץ לרסיסים, היא טראומטית. ואז איך אנחנו יכולים, מתוך המקום הזה, להבין מה אפשרי במקום הזה. זאת אומרת, איך יכול להיות מקום אמפתי או מקום של בנייה, דווקא מתוך שבר שהוא לכאורה אפילו פירוק גדול, וגם השאלה מה המשמעות של הפירוק הזה. תוכל להסביר יותר מה זה כלים שבורים או שברי כלים? כן, אנחנו בהחלט נגיע לזה. בסדר, זה בשקפי המשך. לפני כן אני רוצה לדבר, הרי יש בצורך הזה של המירורינג, בהכרה של הזולת עצמי, כן, האמהית, בייחודיות של הבן שלה. זאת אומרת, היא רואה אותו, וזה משמעותי עבורה. וזה משמעותי עבורו, כי אז יש מישהו שרואה אותי, אז יש לי לאן להתפתח, יש לי לאן להתקדם, יש לי מקום. והוא מתחיל לגלות את עצמו, זאת אומרת, מתחיל התהליך הזה שבו הוא מגלה את מי שהוא. וזה מעניין, כשאנחנו ניגשים למקורות הקבליים, ומנסים לראות איפה אנחנו מוצאים את היסוד הזה של הצורך בהכרה, ואנחנו מוצאים אותו לא פחות ולא יותר מאשר בתיאור של הארי הקדוש, בספר שנקרא אוצרות חיים, כן? יש לזה עוד כמה מקבילות בספרות הקבלית של הארי, אבל זה אחד המקורות שאפשר לקרוא אותם, אני רוצה ללמוד אותו ביחד. לא נלמד את כל המשמעויות שלו ואת כל ההקשרים שלו לעומק, כי באמת אין לדבר הזה סוף, וגם כמה שעות לא יספיקו, אבל לקחת מזה משהו מסוים שיכול לשקף לנו רגע אחד על ההבנה הנרקיסיסטית מצד אחד, ועל הצורך בראייה ובמבט. ואומר, מערכו רב חיים ויטל, שכתב את הספר אוצרות חיים מתוך השיעורים שהוא למד אצל האריזה, במשך אותם שנתיים שישב אצלו בבית המדרש שם בצפת, והוא אומר דבר כזה, דע כי תחילת הכל היה כל המציאות אור פשוט ונקרא אור אינסוף. הוא שואל את השאלה, איך נברא העולם? מה היה בהתחלה? איך בכלל נוצרה המציאות הזאת, כן? עוד לפני היות המפץ הגדול. מה היה שם לפני כן? אז הוא אומר, המציאות הראשונית הייתה אור אינסוף, אור פשוט, הייתה מציאות של אור. עכשיו, בתוך המציאות הזאת של האור לא היה מקום של חלל פנוי, לא היה אוויר פנוי, לא היה מקום למשהו אחר להופיע. הכל היה אור אינסוף. וכשעלה ברצונו הפשוט להציל הנאצלים, ברצונו של הקדוש ברוך הוא, כן? לסיבה נודעת, והיא להיקרא רחום וחנון וכיוצא, כי אם אין בעולם מי שיקבל רחמים ממנו, איך יקרא רחום? וכן על דרך זה בכל הכינויים. בדרך כלל רגילים לרוץ ישר לחלק הבא ולדבר על הצמצום, אבל יש פה משפט מאוד משמעותי ומעניין, שאומר מערכו בשם האריזה. הקדוש ברוך הוא רוצה להציל את המציאות, הוא רוצה לברוא איזושהי מציאות שנמצאת מחוצה לו. ולמה? ויש כמה הסברים שמופיעים בכתבי הארי, אבל ההסבר שמופיע פה אומר דבר כזה, להיקרא רחום וחנון. כי אם אין בעולם מי שיקבל רחמים ממנו, איך יקרא רחום? זאת אומרת, הוא רוצה לקבל איזשהו שם, שמישהו מבחוץ, איזושהי ישות חיצונית לו, תסתכל עליו, תראה אותו, ותגיד לו, אתה רחום ואתה חנון. עכשיו, אני זוכר פעם ראשונה שלי, מדי פעם כשאני רואה את הטקסט הזה, אנשים שואלים אותי, רגע, אז איזה מין תפיסה זאת? עכשיו, הכל כמובן זה סוג של משל, על דרך האפשר, כדי לקרב את המושגים הללו, והאריזה מדבר על זה כמשל, לעולם המושגים שלנו, כדי שנוכל לקלוט מזה משהו. וכמובן שאנחנו פה לא כדי ללמוד את הקבלה כקבלה, אלא כדי לתרגם אותה לעולם פסיכולוגי, למרחב הקליני, לחדר הטיפולים. אז בעצם אנחנו פוגשים את זה כבר אצל הקדוש ברוך הוא, כשהוא בא ואומר שיש לו איזושהי מוטיבציה פנימית להיקרא רחום וחנון. כי אם אין בעולם מי שיקבל רחמים ממנו, איך יקרא רחום? עכשיו, איך היינו מפרשים את המוטיבציה הזאת? כשהיינו אומרים, יש מישהו שעושה משהו כדי שיקראו לו בשם הזה, כדי שיתנו לו את התואר הזה, כדי שיקבל את ה, את ה, את המעמד, את ההגדרה, את הכינוי. זאת אומרת, כן, זאת אומרת, בן אדם שעובד מאוד קשה כדי לקבל איזשהו תואר, כן, דוקטור, או משהו כזה, כן, או עובד מאוד קשה כדי לקבל איזשהו מעמד כזה או אחר, לורד, כן, בעולם. למה זה כל כך חשוב? איך אנחנו תופסים את זה בשפה פשוטה? אז יש איזושהי מוטיבציה, אני רוצה שאנשים יכירו, כאילו הקדוש ברוך הוא כביכול בא ואומר, אני רוצה שאנשים, שהעולם, כן, האנושות, בני האדם, יכירו בי כרחום וחנון. כי אם אין מי שבעולם שיקבל רחמים ממנו, איך יקבל רחום? זאת אומרת, המטרה היא כדי שאני אקבל את ההכרה, שיראו אותי, שישימו לב אליי.
וזה חידוש מעניין לראות אותו בתוך המילים, בתוך השפה של האריזל. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא בעצם מבקש סוג של הכרה, וכדי שההכרה הזאת תתאפשר, הוא צריך ישות שנמצאת מחוצה לו, איזה מין זולת עצמי כביכול עבור הקדוש ברוך הוא, שיכיר בו, יראה אותו, ויגיד לו, אתה רחום וחנון. עכשיו, חלק ניכר מהתפילות שלנו, זה להתייחס לקדוש ברוך הוא בתור האל הגדול, הגיבור והנורא, כאל רחום וחנון אתה, והרבה מהתפילות מתייחסות ובעצם מדברות עם באיזושהי פרספקטיבה לקדוש ברוך הוא. עוד יותר מזה, כשאנחנו קוראים את קריאת שמע כמה פעמים ביום, אז אנחנו בעצם שומעים את הקריאה הזאת שבאה מאת השם, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. עכשיו, ואהבת זה לא תיאור, זה פועל. יש כן איזה מין ציווי כזה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, תאהב אותי, שים לב אליי. עכשיו, הישות האינסופית, הקדוש ברוך הוא, בא ואומר לאדם, שים לב אליי, תאהב אותי. קודם כל יש בכלל שאלה איך אפשר לצוות על אהבה. אהבה זה תנועה נפשית שמתחילה מתוך האדם עצמו, איך אפשר לבוא למישהו, לבוא ולומר לו תאהב אותי. אז על זה כבר ענה פרנץ רוזנצוויג, שרק מי שאוהב יכול לצוות על האהוב שלו, תאהב אותי בחזרה. בסדר? פרנץ רוזנצוויג בספר שלו, כוכב הגאולה, מתייחס לשאלה הזאת, והוא אומר, המקום הזה שבו הקדוש ברוך הוא בא ופונה לאדם ואומר לו, תאהב אותי, תראה אותי, שים לב אליי, זה מתוך המקום הזה שהוא אוהב אותך ורואה אותך גם כן בחזרה, זה מקום דיאלוגי. רוזנצוויג מדבר על המקום הדיאלוגי הזה, בין האינסוף לבין האדם. בין הקדוש ברוך הוא שמתגלה אליך, שמחפש לאהוב אותך, והוא מחפש את ההכרה שלך גם כן בצורה הדדית, שיש שם איזשהו יחס הדדי. אז הקדוש ברוך הוא פונה לאדם ואומר לו, שים לב אליי, תראה אותי, אני צריך שאתה תראה אותי, כי בכל אני צריך את זה. ואז כדי שהתהליך הזה יתאפשר, וזה תהליך שאפשר לתפוס אותו במבט ראשון כנרקיסיסטי, כסוג של נרקיסיזם, ואפשר לתפוס אותו כמשהו שלילי, הנה הקדוש ברוך הוא מרוכז בעצמו, רוצה שישימו לב אליו, שיאהבו אותו, שיקראו לו רחום, חנון, שיגידו כמה הוא גדול, גיבור ונורא וכו'. אבל בעצם כשאנחנו קוראים את הטקסט הזה בעיניים קוטיאניות, שנרקיסיזם לא במובן השלילי, אלא במובן הזה שיש כאן איזושהי אהבה, שנמצאת כאן תנועה של רגש, של חיים, שרוצה לצאת החוצה, שרוצה לקבל הכרה, שזקוקה לזולת כדי להיות היא, זקוקה לזולת כדי להיות איתה בדיאלוג, ואז יש כאן הכרה הדדית, גם של הבורא וגם של הנברא, אז זה כבר סיפור אחר לגמרי. זה כבר לא נרקיסיזם, זה כבר נרקיסיזם במובן הגאול של המילה. כן. עכשיו, כמובן שאני, מה שאומרת כאן נועה, חלילה לומר שהקדוש ברוך הוא צריך שנראה אותו. אלא ודאי שהדברים הללו הם צורך בחירי של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, שהוא נכנס איתנו לתוך מערכת יחסים, כן? שהקדוש ברוך הוא, אנחנו מכירים אותו בתור כמה הופעות שלו, בתור כמה גילויים שלו. גילוי אחד של אבא, כן? אבינו, גילוי אחד של מלך, ויש גילוי נוסף של דוד, שזה מופיע בספר שיר השירים, ששם זה מערכת יחסים בין אהוב לאהובתו. עכשיו, זה דרך שבה הקדוש ברוך הוא מצמצם את ההופעה האינסופית שלו כלפינו, כדי לגלות אותנו, כדי להיות איתנו בקשר, וזה מבנה את כל מערכות היחסים של האדם מול הקדוש ברוך הוא מצד אחד, אבל גם של האדם בינו לבין עצמו, בינו לבין מערכות היחסים שלו בחיים בכלל, שההופעות שאנחנו פוגשים אותן יכולות להיות היררכיות של אבינו ומלכנו, ויכולות להיות הדדיות של מפגש בין אהוב לאהובה, בין איש לאשתו. אז זו דרך שבה הקדוש ברוך הוא בוחר, ויש בו מסר, יש בזה אתיקה שלמה, למה דווקא בצורה הזאת הקדוש ברוך הוא בוחר להתגלות לנו. וכדי שהדבר הזה יתאפשר, כדי שהמפגש הזה יתאפשר, הקדוש ברוך הוא מפנה מקום, ואז על הרקע הזה מגיע כל ההקשר הזה של הצמצום, שהקדוש ברוך הוא בא ומצמצם את עצמו, ומפנה מקום מתוכו, מתוך אקט של אהבה, מתוך אקט שרוצה לתת לישות אחרת בחיים, כן? הוא מפנה, יוצר איזשהו מין רחם כזה, שבו יכולה להירקם איזושהי ישות חדשה שהיא לא בדיוק הוא. זאת אומרת, היא זולת עצמי, אבל היא לא לגמרי הוא, אלא יש לה את העצמאות שלה, יש לה את המקום שלה, ומתוך הבחירה שלה לבחור בקשר הזה עם הקדוש ברוך הוא, אז מתחולל המפגש הזה, אז המשמעות של הרחום וחנון ושל ואהבתם מקבל משמעות. עכשיו, זה מה שנקרא בהבנה הרחבה, התיאולוגית, הפילוסופית, הרעיונית, איך הדבר הזה מתורגם להבנה פסיכולוגית, זאת אומרת, איך הדבר הזה מתורגם לעבודה טיפולית. אז יש פה עוד חלק שצריך להבין אותו בהקשר הזה, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על פינוי מקום, זאת אומרת, על היכולת הזאת לפגוש את הזולת, זה בעצם להאמין בחירות שלו, זה לראות אותו כפי שהוא ולא באופן חלקי. כשקוד בא ואומר זולת עצמי, הוא מדבר על איזשהו זולת שהוא עצמי, הוא עדיין חלק ממני, הוא עדיין חלק מהסלף שלי. וכאן באיזשהו מקום הצמצום בא ואומר, נכון, הצמצום יוצר חלל שבו כביכול הקדוש ברוך הוא לא נמצא, צמצום שלו כפשוטו, כן? אין שם נוכחות באמת של הקדוש ברוך הוא, אבל הוא באמת נותן מקום לאדם להתפתח. ויש משהו ייחודי באור הזה, זאת אומרת שבאיזשהו מקום הוא הטמיע בתוך האישות הזאת שנקראת האדם, איזשהו חלק אינסופי שלו,
אבל החלק הזה יש לו בחירה, יש לו יכולת, יש בו איזשהו אינסופי ייחודי שיכול להתפתח בתוך הרחם הזה, כשהאדם, כן, וזה כבר פותח לנו איזשהו פתח לתפיסת עצמי שונה, זאת אומרת, האם העצמי של האדם מגיע כטבולה ראסה, והוא בסך הכל, סך כל השיקופים, וסך כל היחסים, והמראות שהוא פוגש במהלך החיים, כמו שאנחנו פוגשים בתיאוריות באינטרסובייקטיבי ובתיאוריות אחרות, כולל קורות עצמו, שהוא בא ואומר בספר שלו, השבתו של העצמי, הוא אומר שם בצורה מפורשת, אני לא רוצה לדבר על מהות העצמי. אני בכוונה לא רוצה להגדיר מה זה העצמי הזה. מה יש שם? מבחינתי זה עצמי שהוא במובן מסוים בתחילת דרכו ריק, בחלל. זאת אומרת, מה שמכונן את העצמי הזה, מה שמאפשר לו להיות הוא עצמו, זה אותן מחשבות של זולת, כן, כשהעצמי שלו עדיין וירטואלי. זה אותן מחשבות של ההורים שלו, כמו מה שהם חושבים עליו בשלבים הראשוניים. אבל אין לו משהו משל עצמו. אבל כשהקדוש ברוך הוא מתאר את החלל הפנוי, כשהאריז"ל מתאר את החלל הפנוי הזה שבו יש מקום לבריאה להופיע, לאדם להופיע, אז באיזשהו מקום יש כאן איזושהי הזדמנות שהאדם יכול להופיע כישות סובייקטיבית משל עצמה, מבלי, ויש שם משהו, איזשהו גרעין ייחודי, איזשהו אופי עצמי פנימי שמחכה להתגלות, שמחכה להזדמנות הזאת לבוא ולהופיע. והוא עצמי שלם, עצמי שיש לו את המקום שלו, והוא זקוק באמת לאותה מערכת דיאלוגית, לאותו קשר, לאותו מפגש כדי לצמוח, כדי להתפתח הלאה. לאותו מבט הוא זקוק, כן? המבט הזה שמגיע, כן? כשהקדוש ברוך הוא אומר, אני זקוק למבט שלך, לא פחות מזה, האדם זקוק למבט של הקדוש ברוך הוא, לא פחות. יש מצווה בשלושת הרגלים שנקראת מצוות ראייה. יש מצווה לראות ומצווה להיראות. האדם צריך לבוא למקום המקדש בכל רגל, 3 פעמים בשנה, ולהראות את עצמו וגם לפגוש ולראות את הקדוש ברוך הוא. יש איזשהו מפגש בלתי אמצעי בינו לבין הבורא, בין האדם לבין האינסוף. עכשיו, זה לא חד צדדי, זה לא חד כיווני, זה לא זולת עצמי ותו לא, אלא שנינו פה ביחד, אחד בשביל השני, שנינו זולתי עצמי ושנינו עצמיים. ושנינו נפגשים יחד. ואז מתחולל כאן מפגש שהוא בעצם דיאלוגי, שבו שנינו נפגשים וכל אחד מביא את העצמי שלו למפגש. אתה יכול אם אנחנו לחדד, מגדירים את זה בצורה כזאת, נועם, אתה רוצה להוסיף משהו? כן, אתה יכול לחדד את הפער בין הייחוד דיאלוגית לזולת עצמי? כן. זולת עצמי באיזשהו מקום, ואחר כך אנחנו נראה את זה בטקסטים הבאים, הוא לא בהכרח דיאלוגי. אפילו קולקה באחד המאמרים שלו מדבר על זה שכשאדם המטפל נמצא כזולת עצמי עבור המטופל שלו, הוא משהה בעין ובה' את העצמיות שלו לטובת הזולת. כבר הדואליות, המובחנות ביני לבין המטופל לא נמצאת שם. כביכול אנחנו דבר אחד. זה לא מקום דיאלוגי. זה לא מקום שמתחולל בו מפגש, כי אין אותי ואין אותך, יש רק אותך. אני נמצא שם בשבילך, אני מבטל את העצמי שלי כדי להיות שם איתך. אבל פה יש אמירה אחרת. האמירה הדיאלוגית מדברת על התקללות, מושג קבלי, חסידי, שמדבר על זה שגם אני וגם אתה פה, ואני נמצא פה בשבילך, אבל אני ואתה אתה. וההתקללות שמדברים עליה בשפה החסידית, ואחר כך אצל רוטנברג, היא כמו היינג והיאנג, הצורה הזאת של המעגל שיש בו חצי עיגול שחור, חצי עיגול לבן, אבל בכל חלק כזה יש את ההופכי שלו. זאת אומרת שבתוך החצי הלבן אני מוצא גם את הנקודה של החצי השני, החצי השחור. ובתוך החצי השחור יש בתוכי גם כן את החלק הלבן. אני פוגש את המטופל בתוכי, אבל אני עדיין המטפל, אני לא לגמרי נעלם שם. וזה מאפשר איזשהו מפגש, ששנינו נפגשים מתוך אותה מובחנות, אבל יש איזשהו קפיץ ביני לבינך שמאפשר לי להדהד את העולם שלך לתוכי ולהדהד את העולם שלי לתוכה, ושנינו נפגשים באיזשהו נקודת מפגש כזאת, שמאפשרת תנועה שהיא דו צדדית, ששנינו פה ביחד לומדים זה מזה. לא רק אני המטפל, אתה המטופל, כמו שברוך אומר את זה, אני התלמיד שלך המטופל, אני בא ללמוד ממך, ברוך כהנא, אני התלמיד שלך, אפשר לומר ששנינו תלמידים של סיפור החיים שלך, שנינו תלמידים של הכלים השבורים שאתה בא איתה, של אותם מצבים דיאלקטיים שבהם אתה מרגיש מפורק בחיים שלך, שנינו באים ללמוד את הסיפור שלך יחד, אני תלמיד, אתה תלמיד. והמקום הזה הוא מקום שבו שנינו נפגשים ממקום דיאלוגי, וזה מאוד מזכיר לצורך העניין, כמו שהזכרתי בהתחלה, אנחנו פה במרחב בית מדרשי, אנחנו לומדים, זאת אומרת, אנחנו לומדים ביחד, חושבים ביחד, ובאיזשהו מקום המרחב הטיפולי כמרחב דיאלוגי זה מרחב שבו שנינו לומדים יחד את הסיפור שלך, זה מאפשר איזושהי ענווה של המטפל, היכולת שלו להצטמצם, וזה מאפשר איזשהו מפגש שהמטופל יודע שמישהו נמצא איתו פה, אמנם הוא מטפל, אבל הוא פה איתי ביחד לגמרי, והוא מושקע בתוכי, אבל הוא לא רק אמפתי, במובן הזה שהוא נעלם
כמטפל, כן? זאת אומרת, הוא נמצא שם לגמרי וחסר עצמיות לצורך העניין באותו רגע, איזושהי עצמיות קוסמית כזאת שצריך להבין מה המשמעות שלה, אלא הוא נמצא שם בנוכחות מלאה, הוא נוכח שם, הוא לא מפספס את עצמו. הוא לגמרי נוכח שם, ומתוך אותה נוכחות זה מה שמאפשר לו גם לאפשר לאותו מטופל להביא את העצמי שלו. זאת אומרת, זה לא שהוא צריך לבנות את העצמי שלו מחדש, אלא העצמי שם נמצא, אותה נקודה שרוצה להעיר עדיין שם. ואז אני רוצה להתייחס למושג שנקרא שבירת הכלים ברמה אחת נוספת. ואני מביא פה טקסט שמתייחס למושג שבירת הכלים ולמושג חסידי קבלי שמדבר על אנא אמלוך. הטקסט הזה לקוח מתוך ספר שנקרא סוד השם ליראיו, והוא אומר את הדברים הבאים. אנא אמלוך, אני המלך, כן? זה מושג שלקוח מספרות קבלית, מופיע בזוהר ובמקומות נוספים. בעצם זה מתייחס לישות שרוצה למלוך. עכשיו, מאיפה זה מתחיל? אומר כאן הטקסט הזה, זה מתחיל ממלכות דה אינסוף. זאת אומרת, איזה מין סיבה חיובית שמתחילה לא פחות ולא יותר מאשר הקדוש ברוך הוא, שאומר אותה, כשהוא אומר, אני רוצה למלוך, אני רוצה להיקרא רחום וחנון, וכדי שהדבר הזה יקרה, אני בורא עולם. כדי שאני אקבל את ההכרה של הזולת, של הבריאה, של האדם, של האנושות, אני בורא את העולם. זו סיבה חיובית. זו סיבה שרוצה להשפיע טוב לעולם. זאת אומרת שיש איזו מין תפיסה, טבע הטוב להיטיב. הקדוש ברוך הוא כטוב אינסופי רוצה להשפיע את הטוב שלו למציאות, לאדם, לבריאה. וכדי שהטוב הזה יהיה משמעותי, אז הוא בורא בריאה שנותן לה בחירה ונותן לה אפשרות בעצם לבחור האם היא רוצה את הטוב הזה, ואז הטוב הזה בא והולך ומצטמצם, ותהליך שלהם איך זה פוגש את האדם. אבל יש סיבה חיובית שבה הקדוש ברוך הוא כביכול, כן, הכל במושגים אנושיים, כמובן שזה לא מתייחס לקדוש ברוך הוא, וצריך להבין את המשמעות של זה ברמת הנמשל וברמת המשל, אבל עדיין אנחנו רואים, יש כאן איזושהי אמירה שהקדוש ברוך הוא בא בעצמו ואומר, האור אינסוף שלו רוצה להתגלות בעולם, ולכן הוא מצמצם את עצמו ומאפשר לטוב הזה, לאור הזה, לטוב שנמצא בתוכו, לקבל מקום, להופיע. דרך האנה אמלוך הזה, המלכות כשלעצמה היא לא דיקטטורית. יש משהו חיובי במלכות, במובן הזה שהיא רוצה להשפיע. מלכות כמושג קבלי, כספירת המלכות. עכשיו, מה קורה? בעולם התוהו, בעולם שבו יש מלכים שונים שכל אחד מהם רוצה לתפוס את כל הבמה כולה, אז האמירה הזאת שנקראת אנא אמלוך יוצרת שבירה, יוצרת הידרדרות, יוצרת את כל התוהו ובוהו הזה, ויוצרת את שבירת הכלים. כשאנחנו פוגשים את שבירת הכלים, בעצם אנחנו מבינים שמשהו קרה בעולם של האדם, שכוחות שונים שבו, כן? ישויות שונות שבו, כל אחת מהם מנסה להשתלט. בשפה של רוטנברג זה נקרא מצב דיאלקטי, שצד אחד שולט ומשתלט ולא נותן מקום לחלקים אחרים. וכשהאדם במהלך החיים שלו עובר לצורך העניין טראומה, עובר שבירת הכלים, יש משהו אחד שמשתלט, הטראומה משתלטת, החרדה משתלטת, החלק המיואש משתלט, הדיכאון משתלט, משהו שם משתלט, או חסד משתלט, או גבורה משתלטת, ואנחנו רואים שיכול לבוא בן אדם שהוא מרגיש לא בעל הבית על עצמו, כי יש שבירת הכלים בתוך החוויה שלו, ואותו אור שנמצא בתוכו לא מקבל מקום. שבירת הכלים הופכת להיות מרוכזת מצד עצמה, ואז הנרקיסיזם הופך להיות נרקיסיזם פתולוגי, כזה שגורם לשבר, גורם לנתק מהחיים, גורם לאותה זרימה דיאלוגית שהחיים מהווים אותה לייצר, ומשהו שם לא מתאפשר, אין רקמה של חיים שמתאפשרת שם. באיזשהו מקום אנחנו מבינים שיש שני סוגים של אנא אמלוך. אנא אמלוך במובן החיובי של המילה, במובן הזה שהאדם, הקדוש ברוך הוא כמובן, בתנועה הראשונית שלו, רוצה לתת לטוב שבתוכו להופיע בעולם, לאותו עושר אינסופי, לאותו אור אינסופי להופיע בעולם, ולכן הוא מצטמצם, ולכן הוא מאפשר לו בצורה מושכלת לבוא במפגש עם האדם, ונותן לאדם את הבחירה שלו, ונותן לו את התהליך שבו בסופו של דבר מתרחש המפגש, שבו הוא אומר לאדם, אני אוהב אותך, ואהבת, ותאהב אותי בחזרה. ונוצר המפגש הדיאלוגי הזה ביניהם. לעומת זאת, במקום שבו אנחנו פוגשים את העולם, אנחנו פוגשים את העולם במציאות שכבר, הכלים כבר שבורים, המציאות שבורה. כשאדם פוגש את העולם, הוא פוגש מציאות של מלחמה, מציאות של מאבק. ארקליסטוס, הפילוסוף היווני בא ואמר, העולם נצטרך לתוך מאבק. כשאני פוגש את העולם, אני פוגש מלחמות, אני פוגש מאבקים, אני פוגש מצבים דיאלקטיים. ורק צד אחד יכול לשלוט, ואם אתה מבין שזה המאבק ודרכו אפשר להתפתח, אז כל העולם נמצא כל הזמן במאבק, והשאלה מי שורד, החזק שורד, המסתגל שורד, מישהו שם צריך לשרוד. אבל אין מקום לשניים, אין מקום למפגש במרחב כזה של תוהו ובוהו. כי כל אחד רואה את האור שלו וחושב שהאור שלו הוא הכי חשוב והכי מרכזי, ואין מקום לאור אחר. ואז אנא אמלוך הופך להיות משהו פתולוגי, הופך להיות משהו נרקיסיסטי, משהו פוגעני, משהו שנכנס לתוך מאבק. אחר כך אנחנו פוגשים את המאבק הזה בצורה כזאת, אצל הפילוסוף הגל, כן, שרוטנברג גם כן מתייחס אליו, שמדבר על הדיאלקטיקה בתור מערך התפתחותי של תזה, אנטיתזה, סינתזה,
שבה כל ישות מנסה להיאבק בשנייה, ומתוך המאבקים הללו ההיסטוריה מתפתחת. אז אומר, בעצם אנחנו רואים כאן שני רבדים או שני פרספקטיבות לאנה ימלוך. אנה ימלוך במובן הטוב של המילה, שיש בתוכי משהו שרוצה להאיר, רוצה להאיר טוב בעולם. הנרקיסיזם הוא לא רק האהבה שלי לעצמי, אלא, ופה יש משהו שהדיאלוג, התפיסה הדיאלוגית שאנחנו מדברים עליה, מוסיפה כאן שאין אותה אצל כל, שהיא תופסת את העצמי של האדם, לא רק בתור ישות שכל מהותה כרצון לקבל, שמחפשת להיטיב לעצמה, ומתוך הדבר, ומתוך ההשקעה הלווידנטית הזאת בעצמי, אז, ודרך זולתי עצמי, לאט לאט הנרקיסיזם זה עובר התמרה. בשפה של הרב אשלג, כן? בעל הסולם, אז זה נקרא הרצון לקבל לעומת הרצון לתת. והוא תופס את הרצון לקבל בתור שורש הרע, בתור משהו אגוצנטרי שבסופו של דבר לא מאפשר לאדם באמת להתפתח. אלא ההבנה היא שהאדם, בבסיס שלו, יש בו משהו, העצמי שלו מופיע בעולם, כי יש לו משהו לתת. יש לי איזו בשורה להביא לעולם. ואני חושב שהבשורה שלי זה הדבר הכי חשוב, אם העולם לא יקבל אותו, הוא יפסיד משהו. ואני זקוק למבט של העולם, ומפה הצורך בראייה הזאת. אני זקוק למבט של העולם שיגיד, כן, יש לך משהו חשוב לומר לי, אל תפספס אותי בדרך. אני צריך לקבל ממך משהו. ואם אני לא מקבל את המירורינג הזה, את הזולת עצמי שבא ואומר לי, את אמא שאומרת לי, וואו, איזה מדהים אתה, איזה גדול אתה. אז האדם מרגיש שאותה בשורה שיש בתוכו, היא לא בעלת ערך, ואז הערך העצמי שלו נפגע, ואז הוא מרגיש את הפירוק הזה, ואז הוא נופל לכל מיני תאוות, יצרים וכולי, ואז הוא מתחיל לעבוד עם הדחפים שלו, כי העצמי הכועזבי שמדבר עליו, העצמי, הוא חווה פרגמנטציה. כי המבט של הזולת שאמור לאסוף אותו ולתת משמעות, ולתת לו, לעצמי שלו תיקוף, לא קיים. בגלל אותו כשל אמפתי, בגלל אותה שבירת הכלים. אבי, אני בודק שנייה אם הבנתי. אתה כן, אומר שבעצם כל אדם בתוכו יש את האינסוף שעובר צמצום, ולכן בגלל זה כל אחד מאיתנו צריך את המירורינג של הזולת כדי שנוכל, כמו שהקדוש ברוך הוא צריך כביכול, כמו שאמרנו כביכול, שצריך שיגלו אותו הזולת, האדם, אז כך כל בן כן. אדם צריך שאחר יגלה אותו. כן, באיזשהו מקום ההקבלה הזאת בין האדם לקדוש ברוך הוא בעצם ההבנה שהאדם הוא אינסופי, שיש בו מרחב אינסופי, יש בו מה שנקרא חתיכת אלוקות, כן, נשמה מה שנקרא, כן, הנפש האלוהית בשפה החב"דית, או הנשמה שבאדם וכולי, והישות הזאת שנמצאת שם היא גרעינית בתחילת דרכה, כן, עדיין היא זקוקה לכך שהמציאות שנמצאת מחוץ על המבט של אימא, תראה את האור הזה שנמצא אצלה, ותכיר בו, ותגיד זה משמעותי, ואני רוצה שתביא את האור שלך לעולם, אני זקוקה לאור הזה. כמו שהקדוש ברוך הוא זקוק לאהבה שלנו כביכול, האמא זקוקה לאהבה של הבן שלה, של התינוק שלה, שהיא תראה את הייחודיות שלו. ואם הוא לא מקבל את התיקוף הזה, אז הוא מרגיש את הקשר האמפתי, הוא בעצם נשברים לו הכלים. זאת אומרת, הוא מרגיש שאמא לא איתי, אמא לא רואה אותי, אז זאת מיתת המלכים. זאת אומרת, אותו אנה ימלוך שקיים בתוכו, מרגיש, חווה דיכאון, לא מרגיש שיש לו מקום, לא מרגיש שהוא יכול להתפתח לשלב הבא שלו. כי הוא לא קיבל את המירורינג הזה. אתה יכול אבל לא לחדד איך במקום זה נראה נרקיסיסטי, בקליניקה? שמרוכז בעצמו נטו, אלא במקום זה שאני רוצה לתת משהו, אני רוצה להשפיע, יש בי רצון להעיר משהו לעולם. העצמי שלי הוא ישות שרוצה לתת. היא לא באה רק לקבל מהסביבה שלה בתור אני לז, בתור פונקציה שמסתכלת על כל העולם כאינסטרומנט, כמשהו שבא לשרת אותי ואת הצרכים שלי, הנרקיסיסטים, אלא הנרקיסיזם הוא כזה שרוצה לעשות טוב ורוצה להשפיע, יש בו משהו של טוב. האנה ימלוך בבסיס שלו היסודי, זה אור שרוצה להופיע בעולם ולהתגלות. וזאת נקודה משמעותית שאנחנו באיזשהו מקום לוקחים את קוד ולוקחים אותו צעד אחד קדימה. הוא סירב להתייחס לאופיו של הטוב הזה, למהותו של הטוב הזה, כי זה דורש ממנו להיכנס לכל מיני הגדרות שהן לא בהכרח מדעיות פרופר, כי זה לא אמפירי, אי אפשר להוכיח את זה. אבל אנחנו אומרים, נכון שאי אפשר להוכיח את זה, אבל זה אינטואיציה. וברגע שאתה מניח אותה, פתאום הרבה דברים מסתדרים לך ומשתלבים לך. ברגע שאתה אומר, נכון, אי אפשר להוכיח את קיומה של הנשמה. העצמי הגבוה, העצמי העשיר האינסופי שנמצא באדם. נכון, זה לא משהו שאתה יכול להוכיח אותו, זה לא מדע אמפירי. אבל ברגע שאתה מניח את זה, כי בסוף אתה מגיע מתוך תרבות, וכל תרבות יש לה הנחות עבודה, ברגע שאתה מניח את הדבר הזה, זה יוצר איזשהו common sense, זה נותן איזשהו משמעות למעבר. אתה מבין שהאדם הוא לא רק מה שאתה רואה מול העיניים, אלא ההיות של האדם, יש בו גם את הממד הרוחני. והממד הרוחני הזה הוא מקבל מקום. ואז העצמי של האדם הוא לא אך ורק מקום שבו האדם מקבל את הצרכים שלו מהסביבה, ומקבל את ההדרה שלו, וכמה אני גדול וכמה אני חשוב, אלא אני צריך את ההדרה של הסביבה כדי להאמין במה שיש לי, במסר שלי, באור שלי. עכשיו, איך מתפתחת פתולוגיה נרקיסיסטית כשלא קורה הערך העצמי הזה, כשהאדם לא מקבל את השיקוף הזה, שמכיר בערך הייחודי שלו, באור שבו,
בייחודיות שלו, בסינגולריות שיש לנשמה שלו להביא לעולם. כשאומרים לו, אוקיי, טוב, עוד אחד נמצא פה, זאת אומרת, עוד ילד חמוד, איזה חמוד אתה, אבל בסדר, בוא נמשיך הלאה, ולא רואים את האור שיש בו, אז הוא לגמרי מרגיש שהדבר הזה מתפרק לו, זאת אומרת, הוא לא מרגיש שיש לו מקום, ואז הוא מנסה לדרוש את זה בצורה נרקיסיסטית, ובצורה פתולוגית מהמציאות, זאת אומרת, הוא הולך ודורש בצורה עקישה, תאהבו אותי, בסדר? תיאורים שאתה שומע, זאת אומרת, בן אדם מכריח את הזולת לאהוב אותו, לתת לו את הצרכים שלו בצורה מניפולטיבית. ואז אתה אומר, בן אדם נרקיסיסט, הוא רק רואה את עצמו. בעצם נמצא שם שבר מאוד יסודי, כי הוא לא מאמין באור שלו. כי הוא לא קיבל, כי האור שלו אין לו מקום. ואז התפקיד של המטפל הדיאלוגי, כן, במפגש הדיאלוגי הוא מעבר לזולת עצמי. הוא בעצם בא ואומר, אני רוצה לראות את האור הייחודי שיש בך, את האור שיש בך, עוד לפני השבירה, עוד לפני המצב הזה שנכנסת והתחלת לדרוש מכל המציאות, לשים לב אליי. מה יש בי? וזאת ההקשבה הזאת, העדינה, הדיאלוגית ששמה לב לאור שלי, אבל גם שמה לב במפגש, באינטראקציה הבין אישית שמתרחשת בחדר. ביני לבין המטופל. אני גם זקוק להערה שלך. כמו ששאל אותי מטופל השבוע, ואנחנו יושבים שנה וחצי, מדברים אחד עם השני על כל מה שקרה. אתה קיבלת ממני משהו שנה וחצי? ככה הוא שאל אותי. אחרי שנה וחצי שאנחנו מדברים ושיחות עומק, חבל על הזמן, וכל מיני נושאים, ובאמת עבר כמה דברים לא פשוטים בחיים שלו. אתה קיבלת ממני משהו? אני אומר לו, תשמע, חביבי, אני לומד ממך כל מפגש. אני תלמיד שלך. ואת התובנות שאני מקבל ממך, אני לוקח ואתה יודע, זה מעשיר אותי, מעשיר אותך, שנינו לומדים פה, שנינו תלמידים. וראית באותו רגע שהבן אדם מרגיש שמישהו רואה אותו, ששם לב לנוכחות שלו, שאומר לו, כן, זה לא פעם ראשונה, כן, אבל הנקודה הזאת שהוא מרגיש, רגע, זה לא חד סטרי, זה לא רק זולת עצמי שנמצא שם בשבילי, אלא יש פה מפגש הדדי. יש פה התפתחות הדדית של שניים שכל הזמן מתפתחים שם. אני לא רק טבולה ראסה ולא רק צוק איתן עבור הקשברים שלו, הכאבים שלו, אלא משהו קורה שם ומתפתח. בואו נקרא את הקטעים מתוך הכתבים שטרם פורסמו, של ברוך ומיכל, ברוך כהנא ומיכל פחלר, דוקטור ברוך כהנא ודוקטור מיכל פחלר, ספר שטרם פורסם, ונביא כמה קטעים שהם רלוונטיים כאן. בהפרעה המכונה נרקיסיסטית, הזולת אכן מרכזי, אבל רק כמי שעליו לתת אישור לעצמי של הנרקיסיסט. זאת אומרת, אם הנרקיסיסט לא התפתח ולא קיבל את האישור הזה מהזולת באור שלו, אז בעצם הזולת הוא מרכזי, אבל כפונקציה, כשנותנת לי אישור לעצמי שלי. הצעד השווה שבכל ההפרעות הללו הוא שאין כל מקום לדיאלוג עם הזולת. אין שם מפגש באמת. האחר לא נתפס כמי שאור גנוז בו וייחודי משלו. זאת אומרת, הנרקיסיסט הפתולוגי הוא בהפרעה של הנרקיסיזם, הוא לא רואה את הזולת בתור מישהו שיש בו אור אינסופי, אור ייחודי. ואז כל החיים נתפסים במונחים של הישרדות וכוח. אין לי מה לגלות אצל הזולת, או לגלות ממנו משהו, לקבל ממנו, כי הזולת הוא מהווה רק אובייקט, מה שנקרא self-object. בסדר? אובייקט. זה בסוף אובייקט, זה לא זולת עצמי, התרגום בעברית הוא הרבה יותר מוצלח ממה שאומרים באנגלית. self-object, בסוף זה אובייקט. ואומרים, ואני אקרא עוד קטע אחד, אומרים ברוך ומיכל, הנשמה העמוקה, נשוב ונזכיר כי כשאדם קודם כל הוא נשמה עמוקה ששואפת להתבטא, היא רוצה להופיע כאן בעולם. והנרקיסיסט, אותו נרקיסיסט מבטא באופן העמוק והאמיתי שיש בו נשמה כזו. הנרקיסיסט בסופו של דבר רוצה להאיר את הנשמה שלו לעולם כולו, ורוצה שכל העולם יקבל מהאור שלו. אבל מה הבעיה? בהתפתחות רגילה של אדם, ברגע שאמא שלו היא נמצאת שם בשבילו ויודעת לשקף אותו ולהיות אמפתית כלפיו, כולל הכשלים האמפתיים, האדם זוכה לקבל את התחושה הזאת בשלמותה בראשית חייו, או רק בראשית חייו, כשאימו מקדישה לו את מלוא תשומת הלב, בטרם נזכרה שיש לה עוד ילדים, בעל תפקיד בכל, אמא לגמרי רק איתי, אמא רק שלי. אז הוא מרגיש שבאמת האור שלו זה משהו ייחודי ושווה מקום. אחר כך, ההתפתחות התקינה היא כזאת שיש צמצום לאותה תחושה. בהתחלה זה צמצום בדיעבד, זה משהו שנעשה בעל כוחי, אני לא בוחר בזה, אבל בסוף הצמצום הזה נעשה לכתחילה. זאת אומרת, אני מבין שנכון שיש לי אור ייחודי, אבל אני גם לומד להצטמצם ומבין שגם לאחים שלי יש אור ייחודי. והכל אחד בא עם האור הייחודי שלו, וברגע שאנחנו יודעים להצטמצם, זה לא מקום של חולשה, זה לא מקום של הפסד, אלא מקום של עושר גדול יותר. ואז אני יכול להעיר ולתת מהטוב שלי, אבל אני גם יכול לקבל מהטוב של הזולת. ונוצרת כאן איזושהי שלמות הרבה יותר מעבר למה שהיה קודם לכן. הנרקיסיסט והאור, הנרקיסיסט חש באור הגדול שבו, שגנוז בעצמי שלו, וכל זמן שהוא לא הפנים את הצמצום, הוא באמת מאיר, כן? להבדיל מישהו סכיזואידי שסובל מאיזושהי הפרעה, אבל הוא מתקשה לצמצם את האור שלו, זאת אומרת, הוא עדיין מתוך שבירת הכלים, הוא עדיין מתוך המקום הזה שבו האנה המלוך שלו קיים לבד. אבל המטרה היא שהאנה שלך המלוך, זה לא רק אתה המלך, אלא
נכון שחז"ל מדברים על זה שהירח, כן, הלבנה באה לקדוש ברוך הוא ואמרה אין שני מלכים משמשים בכתר אחד, אבל באיזשהו מקום אנחנו רוצים שגם הירח וגם השמש, כל אחת מהם יאיר כאור שבעת הימים, כן, אנחנו אומרים בברכת הלבנה, בקידוש הלבנה, אנחנו מברכים את הלבנה שהיא תאיר כמו שהייתה פעם, שהיא בעצם לתקן אותה למקום שהייתה אמורה להיות, שהסובייקט האנושי יאיר בצורה מלאה, שהוא לא ירגיש שמצמצמים אותו, אבל המקום הזה שמצומצם אצלו, זה מאפשר בעצם להיות שנינו פה ביחד, וכל אחד מקבל את המקום שלו מבלי שזה מבטל. ואז הנרקיסיזם, אנחנו מעלים ממנו ניצוץ מאוד גבוה, שבא ואומר, הנרקיסיזם בשורש שלו זה רצון להשפיע, רצון להיות, להביא את האור שבי, שהעצמי שלי מקפל בתוכו, והוא חייב להתגלות, אבל הוא צריך לבוא על ידי זה שמה שקוד קורא לו התמרה, אנחנו בעצם קוראים לזה סוג של צמצום. היכולת הזאת לצמצם את הראש שלך ולהכיר בזה של הזולת שמולך, דרך הדיאלוג שבו אני פוגש אותך ואתה פוגש אותי, הנרקיסיזם הזה עובר התמרה והופך להיות משהו שבסופו של דבר מוביל למצב של תיקון, שבו גם אני מאיר, גם אתה מאיר, גם אני מקבל וגם אתה מקבל, ושנינו ביחסים שבובר קורא להם, אני אתה ולא אני אילז. סיימנו עם המצגת. אם תרצו לשאול שאלות, הכנסנו את הכל ככה, לתפוס את הכל בתוך פחות משעה, וכל קטע כזה אפשר ללמוד אותו לפחות כמה שעות. אני אז אפתח בשאלה כן, קטנה, אבי, הייתי רוצה ככה, עשית ממש סקירה מהתיאוריה אל הקליניקה, הייתי רוצה שנייה שתנסה לחדד כשאתה פוגש בן אדם, בסדר? כן. ואתה קורא לזה, איך זה נראה כאילו העבודה הזאת עם שבירת הכלים והנרקיסיזם? כאילו ההמשגה החדשה שעכשיו תיארת, מה היא תורמת לקליניקה שלך? זה בהחלט תורם. זאת אומרת, קודם כל אני מסתכל על בן אדם, ואני לא רואה פתולוגיה, אני לא רואה שבר, אני לא רואה אך ורק סימפטומים או תסמינים או הפרעות או התמכרויות, אלא קודם כל אתה רואה בן אדם. ואתה מבין שהבן אדם הזה מביא שבר איתו לחיים, כן? היה מטופל שבא ואמר לי, אבי, אל תגדיר אותי כפוסט-טראומטי. כי ברגע שהגדרת אותי, זהו, סגרת עליי עם ההגדרה הזאת. ואני אומר לו, תשמע, באמת אני לא מגדיר אותך כפוסט-טראומטי. אני חושב שאתה בן אדם שלם, שיש לך כל כך הרבה מה לתת. שהטראומה, השבירת הכלים שחווית במהלך החיים, בעקבות אירועים כאלו ואחרים, לא אפשרה לאור שלך להופיע בעולם, אבל יש בך אור שמחכה וממתין שם בצד כל כך הרבה שנים. הוא מחכה שישמעו אותו. אז בוא נקשיב לאור שלך, בוא נבין איפה הכלים שנשברו, איזה ניצוצות אפשר לגלות שם כדי לאפשר לניצוצות האלה לעלות. ולאפשר לאור שלך להופיע מתוך אותו שלחון, בשפה של רוטנברג, מתוך אותו חיפוש שמאפשר לאיזשהו סיפור שלם יותר להופיע בחיים שלך, שיאפשר לך אחר כך בסופו של דבר גם לשקדם, זאת אומרת לבנות את החיים שלך בצעד הבא, להתקדם מתוך הדבר הזה, למקום שבו אתה מוצא את הכלים ובונה את הכלים שהאור שלך, לאט לאט המוזיקה האישית הייחודית שלך תופיע בעולם. אז זה לא יהיה בצורה מלאה, זה לא יהיה בהתחלה, זה לא יהיה באופן מיידי, אבל לאט לאט קודם כל יש הכרה, יש ערך, יש לראות את האור שלך. המקום האמפתי לצורך העניין, זה לא רק מקום שצועק איפה אמא, ממי, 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 כן? ממי is next to you, אלא זה המקום שמחפש לראות מה האור שנמצא שם, האמפתיה לאור של הבן אדם, לא רק לאמפתיה לשבר שלו, לא רק לכאב שלו, אלא לראות את היכולת שלו להעיר, להחזיק בתוכו את האור הזה שנמצא שם ושהלך לאיבוד במהלך השנים, ולהגיד לו, כן, יש לך את זה. אז זו פרספקטיבה אחרת, זה מקום שבו אנחנו מנהלים את הדיאלוג בכמה רבדים, לא אך ורק סביב הכאב, סביב זה שמישהו יהיה אמפתי לכאב שלי, נכון אני אמפתי כלפי הכאב שלך, אבל אחרי שהיינו בחלל הפנוי, אחרי שראינו ושתקנו שם והדהדנו את השתיקה של הריק הזה, של הטראומה הזאת, אפשר גם כן להקשיב לאור שנמצא מאחורי הקלעים. ואז אתה רואה תהליכים מדהימים של אנשים, גם שעברו לצערנו שכול, מאז השביעי לאוקטובר, וגם אנשים שעברו טראומות של פגיעות כאלו ואחרות, הם בוחרים בחיים ובוחרים לקחת את האור שיש בהם, את הניצוצות האלה, ולעבור איתם שלב. אבי, איך זה משפיע עליך כמטפל שאתה לא רק סלף אובג'קט, שאתה אומר, אתה בדיאלוג, אז הוא שואל אותך שאלות, הוא אומר לך, תספר לי על הילדים שלך, מה, ומה זה מתבטא? לגמרי. זאת אומרת, תראה, לגמרי זה במקום הזה שהוא פוגש אותי כבן אדם, כן? ויכול להיות הומור תוך כדי המפגש, זאת אומרת, יכול להיות כאילו מקום שבו אנחנו מדברים רגיל, כאילו בגובה העיניים, לא עכשיו איזשהו משהו היררכי כזה שיודע הכל, ומדברים בגובה העיניים. זה יכול להיות, לא משנה, בן אדם מבוגר, צעיר, ילד, לא משנה מה הגיל שלו, אבל כשאנחנו בדיאלוג, אנחנו פוגשים אחד את השני. אנחנו יכולים לדבר. ואפשר לחשוב כך, ואפשר לחשוב אחרת, ואני איתך בכאב שלך, ואני איתך גם באור שלך ובטוב שבך. ואני מושפע מזה, הוא שאל אותי, כן, השאלה הזאת, אתה למדת ממנו משהו, קיבלת ממנו משהו, והמקום הזה שאומר, כן, בטח, מה השאלה בכלל? כן, כן, יש ספר, ללמוד מן המטופל. כן, כן, ממש, אני כן. מציע שנפתח אז, שנייה לשאלות, אבל כן. תשתדלו שהשאלות יהו או שאלות או הערות של משפט, בסדר? יש נטייה השעה 9:30, להאריך. אמרנו שנסיים תוך שעה, אבל ניתן כמה דקות
כמו במשחק כדורגל, יש פנינה, בבקשה. קודם כל, תודה רבה. זה גם מחכים וגם מעורר חדווה. רציתי לשאול אם אתה יכול להגיד משהו בחיי היום-יום, לא בתפקיד של מטפל, כשאתה נפגש עם אדם שאתה חווה ששם קצת קשה לך להתנהל איתו, בגלל איפה שהוא נמצא עם שבירת הכלים שלו. בוא ניקח את זה, נגיד, הורים ילדים, בסדר? זה דוגמה קלאסית בבית, או בני זוג אפילו, אבל הורים ילדים, לדוגמה, אתה רואה ילד שעושה לך את המוות בבית, שגע אותך, אוקיי? בלגן, איפה הוא פוגש אותך? ואתה יכול לראות את ההפרעה שלו, ואתה יכול להיות איתו, כאילו לראות את השברים, ומה לעשות עם הילד הזה כבר, אני לא יודעת מה לעשות איתו. או לחילופין להגיד, מתוך השברים האלה אני רואה איזשהו אור שמחפש שמישהו יראה אותו. היכולת הזאת להסתכל על הילד הזה ולראות את האור שבו, ולראות אותו כפי שהוא באמת, ומה בעצם מניע אותו שם, האנה ההמלוך שלו, שרוצה להשפיע איזה טוב בעולם שעדיין לא גילו אותו. וכשאתה נותן לו חשיבות, ואתה אומר לו, תשמע, אתה נורא חשוב לי, בוא תעזור לי עם זה, רק אתה יודע לעשות את זה, אני צריך את העזרה שלך פה, ויש דברים שמיוחדים בשבילך, ואיזה דברים אתה יודע ליצור, אז פתאום מרגיש שהוא מקבל מקום. זה לא עוד פודל שמלטפים אותו ואומרים לו כמה אתה חמוד. כן, קיבלנו אותך, אהבנו אותך, אלא אנחנו גם רואים את האור שיש בך, משהו ייחודי שרק אתה מביא אותו הביתה, ואין אותו לאף אחד אחר. ואז זה לראות מעבר לשברים, זה לעשות את הדיאלוג בין השברים. פנינה, זו עדיין השאלה? פחות או יותר, אני מקווה. בשביל המשפט, עוד מישהו אחד, שניים. תודה. עוד מישהו, מישהי? או שסיימנו בזה? אני אשמח מאוד, כן. כי אתה, כאילו הבנתי, קודם כל תודה רבה, ממש התעניינתי. בשמחה. אני הבנתי שאתה כאילו עושה את זה, שאתה עושה את זה הרבה בדיבור, וכאילו זה נשמע דינמי, אבל יש עוד טכניקות כאילו שלא דיברת עליהן? האם השפה היא אך ורק דינמית, או האם השיטות הן אך ורק דינמיות? אז אני אגיד שאני עובד עם מגוון רחב של כלים, כן? יש פה כמה תלמידים שמכירים שיטות שאני עובד איתם, שהן לקוחות מגוף נפש וכולי, והשפה הזאת היא רלוונטית להרבה מאוד מרחבים של טיפול. זאת אומרת, אפשר לשלב אותה, את התובנות הללו בהקשרים שונים של טיפולי, בהקשרים שונים של טיפול, כולל EMDR לצורך העניין, כולל SE, כולל ACT, כולל CBT וכו'. זאת אומרת, אפשר, זה עבודה איך לעשות את זה, אבל בעצם היכולת הזאת לקחת את התובנות הללו, וזה הנחות יסוד שאנחנו פוגשים איתם את המטופל שלנו, דבר ראשון, זה להסתכל עליו בתור אור אינסוף, כן? זה לא גוף שיש בתוכו נשמה, זה נשמה שהיא מלובשת בגוף, וסובלת. וחובה איסורים בעולם הזה, וחובה שברים בעולם הזה, אבל המבט הזה נותן לנו פרספקטיבה אחרת עליו. כשאנחנו מחזיקים את זה בראש, לא כל כך משנה מה השיטה, גם אם אנחנו שמים לב רק לתחושות בגוף שלו, כן? עדיין יש לזה משמעות, כי בסאבטקסט אנחנו מסתכלים עליך ורואים משהו מעבר. טוב. אני ככה אסוף מלמעלה, עוד יש מישהו אחד שרצה? ראיתי שמישהו יצא אני אסוף רגע מלמעלה, פתחתי ואני אסיים, אם מישהו רוצה או רוצה לשאול, שתכתוב בצ'אט ועוד נתייחס. כמו שאמרתי, אנחנו חלק מסדרה, ובסדרה הזאת אנחנו בונים איזשהו מהלך של קודם כל תפיסת העצמי. והטענה של האסכולה הפסיכודיאלוגית שאנחנו חלק ממנה, היא שבתוך הפסיכואנליזה יש הרבה מאוד עמימות סביב מושג העצמי, כשמתייחסים אליו בפועל פנומנולוגית, מתארים אותו עם המון המון נפח, ואונתולוגית, זאת אומרת, מהו אותו עצמי, יש מין בהלה קטנה, לפחות בפסיכואנליזה הקלאסית. כאילו להגיד, התנועות של התינוק, העצמי הווירטואלי, ואנחנו רואים שצריך לגייס איזושהי שפה נוספת כדי להגן עליו, בין אם זה שפה יונגיאנית של בין סלף לאגו, בין אם זה שפה בודהיסטית של איזה בודהה שבעצם העצמי הריק מתחבר אליו, ואז יש איזה נרקסיזם קוסמי, מה שעשה המהלך של קולקה. כל מיני מהלכים כדי לעבות את השאלה בעצם מאוד בסיסית. מיהו האדם? מיהו האדם? למה אני משקיע כל כך הרבה זמן בלהקשיב לסיפור הספציפי של האדם? אסוציאציה אחרי אסוציאציה, סיפור אחרי סיפור. מה מוליך אותי כמטפל? למה זה חשוב לו בכלל? למה זה דבר יקר? למה זה דבר בעל ערך? וההמשגה
שנשענת על המסורת היהודית נותנת פשר לדבר הזה. זה במובן מסוים מובן מאליו. לפעמים כשאני מציג את הרצאת מבוא, אני מדבר עליו בצלם אלוהים עשה את האדם. בסוף אנחנו במקצוע הומניסטי. אנחנו צריכים לבסס באיזשהו אופן את החיפוש של האדם כמשהו ששווה להעמיק בו ולהבין אותו. ובתוך התפיסה הזאת, כן, אני מסכים במובן מסוים עם הנוקלר סף של האקט, במובן מסוים לא, כי האקט נשען על עצמי כהקשר, שזה מהלך יותר בודהיסטי. זה יותר קרוב במובן מסוים לחיפוש הייחודי, לחיפוש הייחודי שבאדם עצמו, הספציפי, האישי. אומרים שקורט היה אומן בלזכור מה המטופלים שלו אמרו פעם, קצת הפוך מביון, שניסה לשכוח וניסה לזכור. ובאמת יש איזה משהו בחיפוש הזה של הייחודי, שהוא הרבה יותר קל לעשות אותו, כשאנחנו מבססים אותו מטאפיזית על אמירה שיש בה עומק ונפח ואיזה ציר שבעצמי הזה יש משהו מעבר. אנחנו, לפי המסורת היהודית קבלית, קוראים לזה אור, אבל אפשר לקרוא לזה משהו מעבר. בהרצאות הבאות אנחנו נדבר הרבה על המעבר הזה, ומה זה ההמשגה הזאת, ולמה היא קצת שונה מפסיכואנליזה רוחנית מצד אחד, ומפסיכואנליזה שעוסקת ברקע הבודהיסטי והעצמי הריק מהצד השני, ופשוט תהיו איתנו בסדרה הזאת, שננסה ככה לפתח אותה נועם, תודה על מה שאמרת. תהיו איתנו. ודבר שני, אני רוצה לומר שחבר'ה, עכשיו זה הזמן לבוא ולהירשם לבית הספר. יש לנו הרשמה לבית הספר, יש מקום, יש עדיין מקומות פנויים למי שרוצה להצטרף למסלול של הפסיכותרפיה אצלנו. וכמו שאתם רואים, אז היא משלבת גם כן את השפה הפסיכואנליטית הקלאסית, ואתם תפגשו את זה בהרצאות הבאות, במפגשי הזום הבאים, ויחד עם זאת יש לה את התובנות העמוקות שבאות מתוך החשיבה היהודית, קבלית, חסידית, כפי שהתפתחה באסכולה הפסיכואידיאולוגית, והיא נותנת עומק ומשמעות הרבה מעבר למה שהתיאורטיקן כשלעצמו הצליח לפתח. ובשבוע הבא, כשאני אדבר על פרויד, אנחנו נהפוך את התמונה, ונדבר איך מתוך עולם הדחפים והיצרים והתשוקות והאידיות שיש בכל אחד מאיתנו, יש התגבשות או גילוי מסוים של אותם כלים שבורים. אז תהיו איתנו בשבוע הבא, ואחרי זה בהמשך ההרצאות. נשלח כמובן על בית ספר הפסיכותרפיה שלנו, יש אתר שאפשר להיכנס אליו, ונשלח לכל הנרשמים גם עם הרישום לכנס הבא, גם פרטים נוספים על אז זה. תקבלו, יש, כמו שאמרת, יש אתר שמדבר על בית הספר, בעצם זו תוכנית תלת שנתית שמדברת על, שמלמדת את התיאוריות הקלאסיות, ויחד עם זאת היא מביאה תוך כדי ועל גבי ומתוך התפיסות הפסיכואנליטיות את הגישה הפסיכודיאלוגית, שמבוססת על מקורות היהדות, הקבלה והחסידות, כפי שהתפתחה בהגותו ומשנתו של רוטנברג ותלמידיו. לילה טוב. לילה טוב. בשבוע הבא, יש פה עוד ביום שאלות שני. שלא התייחסנו אליהן, אבל בסדר, לא נספיק להכל תודה, בפעם הזאת. תודה רבה. תודה רבה. כל תודה טוב. רבה. יהיה רק בשורות טובות. אמן. תודה, היה מאוד מעניין. בשמחה. Bye.